היה חושך ולא שמנו לב מה קורה. באותו זמן הרכב האיץ לכיווננו והשליך משהו מן הרכב. באותו זמן אני ידעתי לחיילים שלי שאני לא לוקח את הסיכון וצעקתי להם להשתטח כמה שיותר רחוק, בעצם בשפה הצבאית עזר. מיד שמענו קול של פיצוץ, לא מבינים מה קורה. אתה בטווח די רחוק, אתה לא מבין מה, מאיפה זה הגיע, הרכב, לא הרכב. דבר ראשון שלוחם עושה זה שהוא רוצה לפעול, זה שהוא רוצה להגיב, זה התחושה שלך. באותו רגע, תסכול, אתה שבור, זה אוכל אותך מבפנים, ניסו להרוג אותך. ניסו לפגוע בחיילים שלי, ניסו לפגוע בי, ניסו לפגוע בעם ישראל בעצם בפעולה הזאת. באו במטרה מאוד ברורה, לרצוח יהודים, לרצוח חיילים. ומה שיכלנו לעשות באותו הרגע, זה לעלות בקשר, לדווח מספר לוחות זיהוי של הרכב, וזהו. ולחכות, לחכות שיגיע תגבור, לחכות שיגיע עוד כוח. זה מה שעשינו, חיכינו. וכמפקד וכבן אדם אני יכול להגיד לכם, שזה הדבר שהכי זכור לי מהצבא, זה רגע שהבטחתי לעצמי שלא יחזור יותר בחיים. בג"ץ, צאו לנו משדה הקרב, או שתחליפו אותנו בשדה הקרב.